אז מה, את מגיעה לישראל, מדינה חדשה שאת לא מכירה, וזה אהבה מבת ראשון, את פשוט מתאהבת במקום הזה? כן, אפשר להגיד. זה היה קשה, אבל ועוד בהתחלה היה ממש קשה. בטיימים שאת מתארת, כאילו זה לא... מאוד קשה במלחמה, וגם ללמוד את המנטליות של, של עם ישראל, אתה יודע. זה לא פשוט. איך את מסבירה את העניין הזה? כאילו זה נראה לי מאוד, כאילו... איך זה פה, איך זה, לדעת לשים את האצבע ולהגיד מה קרה שם? אני פשוט התאהבתי בארץ, אני, כי אתה יודע, אני רואה מעבר על פני השטח, ואנשים, יש אנשים פה נהדרים, באמת, אנשים כל כך טובים, שבגלל זה אני כל כך נלהמת בעולם להראות את מה שאני מצליחה לראות מכאן, שהם לא רואים משם. כן, אנחנו נדבר על זה אחר כך עוד, אבל מעניין באמת לראות איך שאנשים שבאים בחוץ. רואים הרבה דברים שאנחנו משום מה לא רואים. נכון, אנשים נהדרים באמת יש. ואני תמיד, אתה יודע, אני מעדיפה לראות תמיד את הצד הטוב של כל דבר. אני מאוד אופטימית. אז ואני בכלל פה בארץ, הכל אני ממש רואה את הטוב שיש ונהנית. ומלא חברים אני עושה מכל סיטואציה. אני הופכת את הסיטואציה לסיטואציה יותר טובה, לי וגם לבן אדם. כן, אנחנו נרחיב על זה בהמשך. איך המשפחה בברזיל מקבלת את זה שאת החלטת לנסוע כל כך רחוק? ועוד בגיל מאוד צעיר, את הזכרת את זה. כן, אימא שלי כבר היא איננה, בגלל זה אפשר להגיד שהחלטתי באמת לבוא לפה. אבא שלי גם הלך לעולמו. אז יש לי רק שני אחים. כן, זה יותר פשוט לעשות את השינוי. יותר פשוט, כן. את זה שאת מדברת עברית אנחנו שומעים ומתרשמים. תודה. את זה שאת מדברת פורטוגזית אני מרשה לעצמי להניח. אבל זה לא נגמר שם. לא, אני מדברת שבע שפות. כולל רוסית, שכל הזמן שאני מדברת רוסית עם הרוסים, הם פשוט... לא, לא פתאום, את נראית ממש רוסיה, את נראית כאילו הגעת מוולדיווסטוק. בגלל זה אני אומרת לך שאנשים באלם. וכשהייתי ברוסיה במוסקבה, אנשים עשו תור להצטלם איתי בקרסני פלושת, בכיכר האדומה. וואו, זה היה פשוט שערורייה. אז איזה עוד שפות את מדברת? מדברת כל השפות הלטיניות, שזה איטלקית, צרפתית, ספרדית, פורטוגזית, ארבע, ואנגלית, עברית, ורוסית, וקצת גרמנית גם. ויש עוד, מתכננת משהו, איזה קרואטית? באמת, אני רוצה מתישהו יפנית, כי אני משדרת ברדיו ביפן גם, זה יהיה נחמד לשדר ביפנית פעם. זה יהיה, וואו, חלום. זה מאיפה זה בא? זה איזשהו כישרון לשפות, איזושהי סקרנות, כאילו מאיפה... את האמת, מה שאני באמת מאמינה, אני מאמינה בגלגולים קודמים. אני חושבת שאני פשוט זוכרת את השפות, אני לא חושבת שאני לומדת אותן. מה את אומרת? זאת אומרת, היית רוסייה באיזשהו שלב. אני בטוחה במאה אחוז. טוב, אולי זה הגלגול של המשפחה שלך היהודייה, שדיברנו עליו קודם. אתה יודע שאני התחלתי... כי התחלתי לחלום ברוסית, אתה לא מאמין. והייתי שואלת בבוקר, אנשים, אתה יודע, האם יש איזו מילה כזאת, כי אני מכירה את כל הרוסים בתל אביב, אני חושבת. והם אמרו, כן, יש כזה דבר, כל מיני מילים, וככה זה התחיל. טוב, נשמע משהו בפורטוגזית? אוקיי. Além do horizonte? Além do horizonte? שזה? מעבר לאופק. אוקיי. אתם עם שופים ברדיו אורני, 103 FM, איתי באולפן אליזט. מוזיקה. אנחנו שומעים מאלבום, שגם זה מאלבום האחרון שלך. נכון, מאלבום שקט, כן. זה לא התחיל כאן, זה התחיל עוד בברזיל. וואו, זה תמיד, מוזיקה, זה כמו שאומרים, אתה יודע, ברזילאי, אוקיי, ברזילאי שלא אוהב מוזיקה וסמבה, או שיש לו בעיה ברגליים או בראש. כן. אז את אומרת שזה, את בסדר, את לא, אין לך בעיה. כן, בעיה.
אז את באמת, בתור ילדה, בתור נערה, את כותבת, את יוצרת? אני, מתמיד אני זוכרת את עצמי עם מוזיקה, ואתה יודע, הייתי עושה את זה, ולא ידעתי שזה מה שאני עושה, אתה יודע. התחלתי להלחין שירים לכלבים. בחיים, במהלך החיים שלי בברזיל, היו לי איזה 10 כלבים, כן? ולכל כלב היה לו את השיר שלו. תשמעי, זה סטארט-אפ, מוזיקה לכלבים, זה... יש יותר כלבים מאנשים בעולם, לדעתי. ממש, זה היה פשוט משהו. לכל כלב, כולם היו יודעים את השירים של הכלבים. כל החברים גם. היינו איזה חבורה, ולכולם היו יודעים. למה היו לך כל כך הרבה כלבים? מה קרה להם? לא, זה במהלך החיים, לא, כאילו, אתה יודע, יש לך אחד, ורק יש לך. אתה יודע, זה... אז מתי, כשאת מגיעה לארץ, את ברור לך שאת הולכת לעסוק במוזיקה? זאת אומרת, זה משהו ש... כן, אבל בדלת האחורית. אני בהתחלה הייתי רקדנית, ואחר כך הייתי מדריכה לריקודים ברזילאים לילדים, לילדות למעשה, כי ילדים לא ממש רצו ללמוד. ודרך הבנות האלו אז הגעתי והתגלגלתי למה שאני עושה היום, כי הן היו מנג'סות לי, אליזד, תתרגמי לנו את השיר הזה, מה זה אומר, מה זה, אולי תתרגמי, תעשי משהו. ואז יום אחד אני אומרת, וואלה, אני אתרגם שיר אחד, והקלטתי, ואחר כך אמרתי, וואלה, אם אני תרגמתי, אז אני אנסה לעשות באמת שיר. וחשבתי, חשבתי, וחשבתי יום אחד, ואז מצאתי את השיר, וזה קוראים לשיר חושבת על הפזמון. העניין זה שאין כל כך הרבה חטא. אז חושבת על הפזמון. וזהו, ומשם היום יש לי כבר מעבר לאיזה 100 שירים ביחוד. מתי יצא האלבום הראשון? האלבום הראשון יצא ב-2004. לובה לי קפה, כן. לפני 10 שנים. יותר מ-10 שנים, כן. ומאז עשית 4 כבר? שקט זה האלבום הרביעי שלך? שקט לא, שקט זה האלבום החמישי האקוסטי, אבל בסך הכל יש לי 6 אלבומים. אלבום אחד של רמיקסים, שנעשה על ידי כל מיני פרודוסרים של מוזיקה אלקטרונית. אז הספק גדול מאוד ל-10 שנים, או 12 שנה. כן, יש לי, כן. אז אנחנו גם 5 אלבומים בעצם של מוזיקה מקורית, אנחנו מדברים רק על מוזיקה מקורית שלך, זה לא... כן. ועוד רמיקס של שירים שלך שעשו עליהם עיבודים. בדיוק, בדיוק. ויש גם בליל של שפות, את שרה ב3 שפות? 4? נכון. כמה? עברית, באנגלית בעברית, אנגלית, פורטוגזית, רוסית, איטלקית. גם באיטלקית, כן, ויש את זה ב... אלבום פשוט אליזט, שיר שנקראת על דילה. אוקיי. שיר שנקרא, כן. מתי שקט יצא עכשיו? לפני כמה? חצי שנה? כן. יצא ממש באוגוסט, אז זה... ואת מרגישה שזה אלבום שונה קצת מהקודמים? יותר בשל, יותר... כן, א', הוא יותר בשל, וב', הוא ממש אקוסטי, שזה הקול שלי והגיטרה של רון לאור. זה האלבום הזה, תמיד רציתי לעשות אותו. לדעתי הייתי צריכה להתחיל עם כזה דבר. מה את אומרת? כן, כי תמיד אהבתי את הגיטרה של רון, אמרתי תמיד לרון, אנחנו חייבים לעשות את זה. אז עכשיו זה הזמן הנכון, אני חושבת. איך התקבל האלבום הזה? לדעתי התקבל ממש לברכה, וזה הפתיע אותי באיזשהו מקום, כי אתה יודע, בכוונה שלי אני עשיתי את זה יותר בשביל עצמי. משהו שלי לא ממש עשיתי משהו בשביל לרצות אף אחד. כי פעם אתה יודע, כשעוד לא הייתי ממש בשלה כמו שהיום, הייתי עושה משהו שלא היה באמת בשביל לרצות את עצמי קודם כל. זה היה יותר בכוונה לרצות אולי את הקהל, את האנשים. היום פחות חשבתי על לרצות את האנשים, אלא להגיד מה שבאמת אני רוצה להגיד. ובאופן פרדוקסלי, אבל זה דווקא יקבל יותר טוב. נכון, וזה משהו ממש מעניין. לא, אני חושב שזה דווקא הגיוני, זאת אומרת, שעושים משהו שהוא הכי אמיתי והכי נכון, אז... זה נכון, בדיוק. את מופיעה עם זה?
אני מופיעה עם השירים שלי, ומופיעה הרבה הרבה עם רון לאור, שזה הגיטריסט שלי, למרות שיש לי להקה, גם להקה גדולה, ויש לנו כל מיני הרכבים וכל מיני אפשרויות, אבל המון המון אני ורון. כן, ראיתי, רואים באתר שלך, זה הזמין להפנות את המאזינים לאתר שלך, יש שם הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד שירים, וגם הרבה מאוד אפשרויות שאת מציעה, הרבה סוגים של הופעות. נכון. עושה, זה לא, אין איזה, כשרואים אותך ושומעים אותך, אין איזה ציפייה, זאת אומרת, השיר שקט הוא קצת לא טורף את הקלפים, רואים אותך, אז אומרים, אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים לשמוע איזה משהו ברזילאי כזה, קצבי, ופתאום שומעים שקט, כן. זה לא קצת מבלבל? זה, לדעתי, כן, אבל בשיבה, בהופעה שלי, אני עושה לא רק שירים שקטים, אני עושה אתה צריך לראות את רון, הוא פשוט אומן. אתה היית פעם טברנה ברזילאית, הגיטרה בכל... טברנה ברזילאית זה... זה מה שאנחנו עושים בקפה יפו. אני עוד מעט מופיעה שם. יש לך הופעה קפואה שם, נכון? פעם בשבוע? פעם בחודש, משהו כזה. החודש שאנחנו נהיה שם ב-23, ושם אנחנו נותנים בראש הגיטרה בכל. זה פשוט, זה קרנבל ממש. זה משהו שלא מוסבר, אנשים לא מבינים איך זה הולך. כאילו, הגיטרה וקול, וזה יוצא כך. כן. אז זאת אומרת, בדרך כלל אני אפשר את השקט בסוף, ואז אנשים באמת, אני רואה משהו שהם עוצרים לשמוע את השיר. כן, להאזין. להאזין, כי זה באמת, זה נוגע באיזשהו מקום, אני חושבת, את, את גם עושה שירים ברזילאים? זאת אומרת, את אפשר לשמוע אותו אחרי קלאסיקות? כמובן, אני עושה המון, המון ג'ובים, המון ז'ואן ז'וברט, ויניסיוס מוראז'. אני הקדשתי את האלבום הזה למאסטרים האלו שלי. כי אין יום אחד שאני לא שומעת את השירים האלו כן. שלהם. בטח, את המוזיקה שלהם. אם אני פה היום זה בגללם, כאילו, זה בזכותם. אני באמת, אני כל יום בבית, זה ויניסיוס ז'מוראז, אתה יודע מה זה? כל יום, וטום ז'ובין. טוב, אנחנו הולכים לשיר הבא שלך. דוז קוואי, אמרתי את זה טוב? ג'יש קוואי. דוז קוואי? ג'יש, מה זה? ג'יש קוואי זה אומרים שזה יהיה, כי אתה יודע, השיר הזה יש גם סיפור קטן. יש לי, הייתה לי למען האמת, חברה בארץ, ברזילאית, וכל פעם שהיינו נפגשות, היא תמיד הייתה אומרת שזה יהיה טוב, זה יהיה טוב, מצאנו ברזיל, אתה יודע, ואני הייתי קצת בספק, כמו שדיברנו אז. היית סקפטית. כן, קצת סקפטית. אז היא אומרת תמיד באופי הברזילאי האותנטי, יהיה בסדר, ואני כבר ישראלית במהות, אז אני סקפטית קצת, אז אוקיי, אומרים שזה יהיה. אני מקווה שכן, אני בתכלס אני מקווה שכן, כי אני מאוד מאוד אופטימית, אתה יודע, אבל עדיין. טוב, בוא נשמע. דיז קוואי. דיז קוואי. דיז קוואי. מי שחושב שאת מסתפקת במוזיקה טועה בגדול, נכון? לא יודע עד כמה הוא טועה. באמת, יש לי כל כך הרבה דברים שאני אוהבת לעשות. רני, אתה לא מאמין, אני חושבת שבאמת, גלגול אחד זה לא מספיק. את זה אני מסכים. זה פשוט... אבל לזכותך יאמר שאת מנסה לתוך הגלגול הנוכחי להכניס הרבה מאוד דברים. המון. את לא מחכה לגלגול הבא. לא. אז בואו נדבר למשל על שיטוט באתר שלך, יש לך אתר מאוד מעניין. מגלה שם תוכנית שנקראת אליזט על הבוקר. נכון. מה זה אליזט על הבוקר? אליזט על הבוקר, תוכנית שאני יזמתי, אני מפיקה, אני הכל. ואני יוצאת לרחובות, אני מראיינת אנשים. וזהו, זה מה שאני עושה, ומביאה שמחה גם. אבל איפה זה, איפה רואים את זה? ביוטיוב. ביוטיוב. זה תוכנית, כן, לגמרי באינטרנט. אבל זה הפקה רצינית, זאת אומרת, זה לא משהו שעושים אותו ככה ב... אמרתי לך, רני, יש לי משימה. המשימה שלי זה להביא שמחה לעם ישראל. כן. זה מה שאני עושה. ואנשים רואים את זה? זאת אומרת, אנשים, כל כמה זמן זה משודר? אנשים רואים את זה, כן. אני עושה את זה בתדירות עכשיו פחות, אתה יודע,
לעתים יותר הרחוקות. כן. כי יש לי כל כך הרבה דברים, אני עכשיו הרבה יותר ברדיו. אני יש לי תוכנית ברדיו שידה ביפן, כן. בפורטוגל, באיטליה, ועכשיו אני מתחילה גם בישראל. אז בואי תסבירי לי קצת, כי זה מעניין אותי הנושא הזה. עוד לפני רד, אני רוצה לסיים רגע את אליזטה לבוקר. מה קורה שם במסגרת התוכנית הזאת? פשוט יוצאת לרחוב. פוגשת אנשים? כן, מראיינת זמרים, מראיינת אנשים שהם מעניינים אותי, מראה מקומות, ויש משהו בתוכנית שלי שזה נקרא פינה בתוכנית, לפרגן זה דבר מהמם. זה כל כך לא ישראלי הדבר הזה. ואז אני מפרגנת למקומות, מראה, מה שאנשים עושים. וזה באמת נחמד, אני מזמינה אתכם בבית לחפש את זה ביוטיוב, כן, בעברית, אליזט על הבוקר וזה, ויש כל כך הרבה פרקים, סיכרתי את מצד הגאווה, משהו מטורף, מה שזה קרה שם, היה מהמם, וכל מיני דברים. זה מתוך סקרנות, נכון? זאת אומרת, מתוך סקרנות, אני בן אדם מאוד סקרן, מאוד. מאוד סקרן ומתעניינת בהמון דברים ורוצה לעשות הרבה דברים ותמיד רוצה לעשות טוב לישראל, תמיד. אז מה זאת אומרת, יש לך תוכנית רדיו ביפן? אני, יש לי תוכנית רדיו בישראל, אני יודע שאני פעם בשבוע מגיע ליפן לרדיו ויש לי תוכנית רדיו באורנים. איך אפשר ש... אני גם רוצה תוכנית ביפן. זה מוקלט, כן. כן. תוכנית מוקלטת, אני מקליטה את זה בבית. ושולחת להם את התוכנית, הכל, אני עורכת את הכל, הכל, הכל. באיזה שפה? באנגלית, ושולחת להם. באיטליה כנ"ל, אני עורכת את התוכנית, באיטלקית, עם המוזיקה שולחת להם, והם עורכים שם, וזה מצוין. וזה גם בתדירות של פעם בשבוע או משהו פעם כזה? בשבוע, פעם בשבוע. כן. פעם בשבוע יש לך תוכנית ברדיו ביפן? ביפן, באיטליה, ופעם בחודש בפורטוגל. כי אמרתי, זה... יותר מדי מתחיל להיות. ובישראל גם זה יהיה פעם בחודש. באיזה מסגרת? זה רדיו, הרדיו החברתי הראשון. זה פרויקט שאני ממש... הייתי, איך זה נולד הדבר הזה? הייתי אורחת בתוכנית של בחור מאוד נחמד שקוראים לו עוז מזרחי. ובתוך כדי שאנחנו מדברים היו... הייתה כימיה ממש טובה, והוא אמר, וואו, אולי תבואי אליו כדי שדה פה. אמרתי, למה לא? וזה התחיל ככה. מדהים. אני נתקעתי על תוכנית ביפן, סליחה שאני עוד שם. מה יש בה? מוזיקה? מוזיקה שאני אוהבת לשמוע. בכל התוכניות שאני משדרת, אני מראה את המוזיקה שאני אוהבת. לשמוע. לא מוזיקה שלך. מוזיקה שלי גם, אני מכניסה בתוך הפלייליסט, אבל מוזיקה של אומנים עצמאיים, כי אני חושבת שיש כל כך הרבה אנשים טובים שעושים מוזיקה ממש ממש טובה. מכל העולם. מכל העולם, ויש לי באמת חברים בכל העולם. וגם קצת מוזיקה מוכרת שאני אוהבת פשוט. את מקבלת תגובות מיפנים ששומעים? המון אנשים. זאת אומרת שמשדרת ברדיו או באינטרנט? זה באינטרנט שם ביפן. הבנתי. בכל התוכניות זה תוכניות ווב שונות. מדהים. כן, תודה. טוב, אנחנו... כן, רצית עוד משהו להגיד. בתוכנית באיטליה זה גם יוצאת ברדיו. רדיו, כן. כמו שרדיו עולמי. זאת אומרת, אם מישהו מאזינים ככה, נוסע לו לטיול בדולומיטים ופתאום שומע אותך, אז שלא יתפלא. כן, אבל הייתי גם בטלוויזיה שם. אז באיטליה, הסיפור שלי עם איטליה זה סיפור ממש מהמם. אנחנו עוד מעט מגיעים אליו. אוקיי. אבל אני רוצה קודם לשמוע את טיפת אושר. בכיף. אז יאללה, אם אני כל כך רוצה ואת כל כך בכיף, אז בוא נשמע. אוקיי.